כולנו שואפים להליכי ייצור יעילים שיאפשרו את קניית המוצרים במחיר השווה לכל נפש. ואולם מן הראוי שהמכונות המיועדות לספק את צרכינו תיבננה ממתכת ומברגים ולא מייצורים חיים ונושמים הרגישים לכאב ממש כמונו, שתהליך ייצור המכונה לא יהיה לקיחת פרה, צריבת בשרה, עקירת קרניה והאבסתה במזון תוך כבילתה בעול, שכאשר ההוצאה הכספית להחזיקה בחיים גדולה מהרווח הכספי מהחלב שסוחטים ממנה, היא תשחט בתחילת חייה רק כי כפו עליה, חיינו היא מושחיקה. הכוח לשנות את המצב מצוי בידיים שלנו, הצרכנים. בפעם הבאה שתושיטו את ידיכם לעבר המדף בסופרמרקט או במקולת, חישבו על בריאותכם ובריאות ילדיכם, חישבו מאין בא המוצר ואם הגיע ממכונת בשר ודם המניבה חלב, חישבו האם ישנו תחליף טוב יותר, בריא יותר ומזין יותר על המדף השכן. ואם כן, זכרו, אנו הקונים משפיעים עם כל מוצר בודד שאנו בוחרים לקנות או לא לקנות. מודעות ושינויים קטנים הם הצעדים הראשונים לחיים בריאים וטובים יותר, לכם ולסביבתכם.